שלום לכם, היום אנחנו נלמד על שברים פשוטים, אבל לא סתם נלמד, גם נסביר. אז ככה, יש לנו שאלה, רשמו את השבר במספרים. מה שואלים אותנו פה? שני רבעים. שני רבעים. כן? זה את השבר במספרים, רשמנו מספרים, אבל מה הכוונה שני רבעים? אז המכנה שהוא 4, זה המכנה, ו-2 הוא המונה. מה אומר לנו 4? 4 אומר לנו, לקחו שלם אחד, אתם רואים פה יש שלם, וחילקו אותו ל-4 חלקים שווים. כל חלק נקרא רבע. רבע, זה רבע, כל אחד נקרא רבע. למה רבע? כי לקחו שלם וחילקו ל-4 חלקים שווים. מה אומר לנו השניים של המונה? לקחו שני חלקים, אתם רואים שני חלקים, זה שני חלקים, וצבעו אותם בכחול. אז מה זה שני רבעים? אתם רואים רבע ועוד רבע. אתם רואים את זה? יש לנו שני חלקים בצבע תכלת ושני חלקים לבנים. אז שניים אומר לנו כמה מתוך הארבע האלה אנחנו משתמשים או צובעים או משהו יש בהם. אנחנו בוחרים אותם. בואו נעבור עוד לשאלה הבאה ונבין. כאן גם מבקשים, רשמו את השבר במספרים, 5 שישיות. 5 שישיות. שישית זה ככה, נכון? וחמש שישיות מבקשים, לא שישית אחת. זו שישית. 5 שישיות זה זה. מה זה אומר לנו החמש שישיות? השש אומר שזה המכנה, והחמש אומר שזה המונה. אבל מה אומר לנו המכנה הזה, השש הזה של המכנה? השש אומר שלקחו שלם, אחד, וחילקו אותו ל6 חלקים שווים. כן, פה אנחנו רואים, לקחו מלבן, חילקו ל6 חלקים שווים, אבל המונה אומר לנו שלקחו 5 חלקים כאלה, הנה הם, צבועים לכם בסגול, 5 חלקים, וצבעו אותם בסגול. כן? 5 חלקים מתוך 6 חלקים. 5 חלקים, תראו מה אני כותבת, מתוך 6 חלקים. החמישה החלקים האלה הם צבועים בסגול. ו6 זה החלקים מספר, בואו נכתוב את זה ככה, מספר החלקים שחילקו את השלם. נכון? זה מה שאומר לנו המכנה. נעבור הלאה, בואו נראה. לפי מה שהסברתי לכם קודם, תעצרו עכשיו את ההקלטה ותנסו לענות בעצמכם. רשמו את השבר במספרים 4/8. בואו נראה אם אתם יודעים. 4/8. שמינית זה זו, שמינית. כן? זה שמינית. 4/8. מה זה אומר? 8 זה המכנה, מתחת לקו השבר, מעל קו השבר זה המונה. המכנה אומר לנו, לקחו שלם אחד, תסתכלו מה אני עושה עכשיו, וחילקו אותו ל8 חלקים. בבקשה, יש לנו שלם שמחולק ל8 חלקים. יש לו 4 חלקים צבועים בוורוד, 4 חלקים צבועים בוורוד, ו4 חלקים צבועים בלבן. אז 4/8 זה אומר שלקחו שמינית ועוד שמינית ועוד שמינית ועוד שמינית. אתם רואים? לקחו 4 פעמים שמינית. זה שמינית ועוד שמינית ועוד שמינית ועוד שמינית. 1 ועוד 1 זה 2, 2 ועוד 1 זה 3, 3 ועוד 1 זה 4.
שמיניות. כן? המונה אומר לנו כמה חלקים מתוך השלם הזה אנחנו לקחנו או צבנו או אכלנו או משהו שעשינו איתם. ושמונה, המכנה אומר לנו לכמה חלקים חילקנו את השלם הזה. יפה, אז להתראות בשיעור הבא.